טירקס נכחד לפני למעלה מ-65 מיליוני שנים. אורכו כ-12.8 מטרים. משקל הגיע עד ל-6.5 טונות. טירקס נחשב לטורף הגדול ביותר. סברות חדשות טוענות כי הטירקס היה למעשה אוכל נבלות, אבל סביר שהיה טורף פעיל. רגליו האחוריות החזקות היו משענת נגד לגולגולת וללסתות המסיביות, דבר שהקל על קריאת הבשר ופיצוח העצמות. לטירקס תריסרי שיניים, והוא הצמיח שיניים חלופיות כל הזמן, כדי להחליף את אלה שנשרו או נשברו בקרב. אורך כל שן כ-20 סנטימטר, והן היו משוננות כמו סכיני בשר. קיבתו של הטירקס יכלה להכיל עד 230 קילו בשר. מערות האף הענקיות של הטירקס הן מהגדולות והמורכבות בעולם הטבע, דבר שאפשר לו לחוש בריח הטרף ממרחקים גדולים. חוזרים אחורה בזמן עם שרון, חוקר הדינוזאורים, וטירקסי שגדל לאהוב ילדים. ילדים, אתם מוכנים? לא שמעתי. ילדים, אתם מוכנים? שרון, אתה מוכן? שרון, אתה מוכן? אז כולם צועקים, דינוזאורים, קומו לתחייה. דינוזאורים, קומו לתחייה. דינוזאורים, קומו לתחייה.